ואנחנו עוברים לסיפור הפותח שלנו הערב, אחרי ההופעה התקדימית של גילי שמטו ודורית מילמן ברוקדים עם כוכבים. גם באמריקה התלהבו מהרעיון, וכבר מחפשים צמד נשים לעונה הבאה שלהם. בכלל נראה שמאז השתתפותה בתוכנית, גילי שמטו קיבלה תמיכה גדולה משציפתה לה, אפילו ראש עיריית גבעתיים התגלה כמעריץ נלהב, והזמין אותה לפגישה. האם זו תחילתה של קריירה פוליטית? גילי שמטו ודורית מילמן, הזוג החד מיני הראשון בהיסטוריה של רוקדים עם כוכבים, כבר התרגלו לתגובות ולפסטיבל שסביבן. If by doing that even only a few people will be more tolerant and open-minded, so I achieve my goal. מרעילים את הנוער שלנו. מבחינתי זו תוכנית ג'יפה. אנחנו הולכים ומדרדרים. קיבלתי אימייל נאצה אחד. שאמר? סלאט. אבל כמו באגדת ילדים, גילי שם טוב מתעוררת אל עוד בוקר בגבעתיים. גילי, איך הבוקר? היא עייפה ומעייף בטירוף. ואחרי שדלגה על משוכת ההדחה הראשונה, היא מוצאת גם זמן לבדוק איך נראתה על הבמה. מרגש. את מתרגשת לראות אותה רוקדת? אני באה לי לבכות מהפתרגשות. היא נראית. Looking good. נדמה שהביקורת השלילית כבר מאחוריה, כשהיא יוצאת לרחוב בעירה גבעתיים, היא מקבלת המון תמיכה. היית עשר, ראיתי אותך אתמול. תודה רבה. תגידי, וזה שגילי רוקדת עם בת זוג. מעולה. מעולה. מדינה משוגעת. זה דבר מאוד יפה, ולהפך, זה גם פותח קצת לאנשים את הראש ואת המודעות של קיימים. תגיד, החלום פסר, עשינו מלא אס-אמסים, נשמע. בסדר גמור, בסדר גמור, למה לא? גם אם היו שני בחורים, זה לא היה מפריע. לא, הייתי יותר צעיר, הייתי נלחם לרקוד איתך. אני רוצה להיות אמיתי. אה? מין טובת דליה. ואם כבר פרגון, ראש עיריית גבעתיים, העיר שחרתה על דגלה את זכויות הנשים, מזמן אותה לפגישה ובוחן את האפשרות שתנצל את הפרסום שלה לקריירה פוליטית. אהלן גילי. היי. תודה על ההזמנה. בכיף. נו, אז? אז עכשיו אני הולך לצפות בתוכנית. כן. עד הסוף, ואני מקווה שתהיה שם. אתה הולך לשלוח הודעה לכולם להצביע לגילי שם טוב? לא, לא, זה לא כל כך פשוט. אני רוצה לשמוע את דעתה. בנושאי חזות העיר, חינוך. צריך לעבוד קשה בשבילו. בשביל אס-אמס אחד. מה? אס-אמס יהיה, המון אס-אמס. אוקיי. אגב, את משלמת ארנונה כמו שצריך? כן, כן. הכל בסדר, אוקיי. אתה יודע איך קוראים לגבעתיים במחוזותינו? איך? גבעתיים. גבעתיים? אנחנו עיר פלורליסטית. תודה רבה. אני מקווה שאת מרגישה, יש לך גב. כן, תודה. בזמן שהיא שוקלת את העתיד הפוליטי, ההצבעות היחידות שמעניינות אותה הן ההצבעות בקלפי של רוקדים עם כוכבים. אני באה ממשפחה פוליטית, אז זה משהו שהוא גם בדם, אבל לא התעסקתי עם זה הרבה זמן, כי זה לדעתי מאוד נגוע בחוסר כבוד ובמרפקנות וכוחנות ושחיתות, אז קשה לי עם זה קצת. כל אחד כבר יש לה, בת הזוג מאיה פרר, שנבחרה השבוע להיות פרזנטורית של המעצבת דניאלה קדם, ומנצלת את ההתעניינות התקשורתית כדי להפגין גאווה. אין סיבה להתבייש או לפחד. זו אני, זו גילי, וככה יראו אותם. אני חושבת שהיא מתמודדת יפה מאוד. אנחנו מדברות על הכל ותומכות, אבל היא עושה עבודה יפה. ומספרת איך זכתה בעבודת הדוגמנות. חברה של גילי התקשרה אליי. והציעה לי. פעם ראשונה שאני מדגמנת למעצבת אופנה איכותית. אז קבלו את בנות הזוג גילי שם טוב ומאיה פרר גאווה ישראלית. ומה עם החתונה? לא יודע מה אתם חושבים על אורח החיים שלהן, אבל אין ספק שצריך להעריך אותן על האומץ.